לארוז מתנה למישהו, מישהו מובהק, שיזמין קופסה. עם כל השלבונים וכל מיני. אז אני מכניסה לו כזה. ועושים כדורגל, ואני מכניסה לו את זה בעצם בקופסה הזו. פוקימון, זה מפתחות של פיקאצ'ו, פוקימון. הוא מקבל גם את, אוקיי, אז הבאתי פופית קטנה, עשיתי משחות כזה. מדבקות של הבובו, הוא מקבל כזה, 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 וכזה. הוא מקבל גם. אוקיי, הנה הקופסה לבנה. אני עונת. אוקיי, אז היה לו גם כזה להדביק לטלפון, ואז כזה ככה הוא יכול לעשות להחזיק. טק, ככה. של גולגולת מגניב מאוד. סקווישי ספוגו של כדורגל. רגע. הוא מקבל כדורגל, פיצי, קשיח. הוא יכול גם לשחק עם זה כדורגל וגם מקפיץ. גם בקטן אפשר לקחת את זה לכל מקום. הוא מקבל גם עוד סקווישי ספוגו. אוקיי, אז כזה זה ככה. אני שמה לו את זה ככה באמצע, תראו איך זה. זה כחול וסגול. לא, זה משהו אחר. ושלב האופרציות הפורמליות הוא השלב האחרון אצל יאז'ה. הוא זה שמאפיין התפתחות של ילדים בגיל 12. כך שאני שמה סגול. יש אמצע. נעשה חור כזה. חור. שמה את הסגול. ככה. לא נשים. הייתה חוויה מעניינת.
יכול להעביר את החומר בצורה קצת יותר כיפית. לא, את צודקת, בסדר, פשוט רציתי לדבר על משהו אחר. אוקיי, הוא מקבל גם איש מקלה כזה. עכשיו הוא מקבל גם מלכת קסמים עם כל מיני... טוב, איך עושים קסמים? איך זה? איך קסם נהיה? זהו. הנה זה שלנו. גם. רגע. את בקשה ממני. אוקיי, okay, great. שלום לכולם. לא אמורה. אז כמו שאתם בטח יודעים, אני מענת. אני אימא של... אימא של... יולי, נכון, יולי, תודה. הנה 10 דקות ליולי. אריאלה בדרך אליך, ביי.